עכשיו אני רוצה להתייעץ איתכם לגבי העוגה הזאת. בואו תנחשו ממה עשויה העוגה הזאת, וכנראה שאם היא מצחן בעיניכם, אני אעלה לכם אותה בלייב היום. אתם לא מאמינים ממה היא עשויה. ממה היא עשויה אני לא הולכת להגיד לכם, אוקיי? אני לא הולכת להגיד לכם. אני רוצה שאתם תראו איזה עוגה הכנתי על הבוקר, אמנם נמוכה, שימו לב. תודה, תודה לכולם, איזה כיף שאתם פה, באמת. שימו לב, זה אני טעמתי. שימו לב איזה עוגה, מי שאוהב עוגת גבינה שהיא קצת קשה, דחוסה, מתכון ללא גבינה, אני אתן לכם רמז. אתם יודעים מה? בא לי לגלות לכם, אבל אני לא יכולה להתאפק. תקשיבו, עוגה שאפשר לשים עליה קצפת, אפשר לשים עליה כל דבר שאתם רוצים, שוקולד, סירופ, היא דחוסה. נכון שהיא דחוסה, אבל אין בה גבינה. אתם יודעים מה יש פה? אתם יודעים מה יש פה? לגלות לכם? וואי, היא טעימה אם שמים עליה, אני אשים עליה קרם או שוקולד, היא ממש טעימה. כלום עבודה, שתי דקות עבודה, ויש פה בסך הכל כוס וקצת חלב. אתם מאמינים? ביצים, קמח, חלב. קולטים? זה המתכון של זה למעשה. זה לא קישואים, זה עוגת גבינה דחוסה. חברה שלי צריכה להגיע היום, והיא אוהבת את העוגות הדחוסות. היא אומרת לי, בא לי להכין את העוגה של המעון, שהיינו קטנות, אז חילקו לנו ככה ביום שישי עוגה, עוגת גבינה נמוכה ודחוסה. היא אוהבת דחוסות, מה לעשות? אז הכנתי לה עוגת גבינה, ללא גבינה, בסך הכל עם קמח, לא, אין פה קורנפלור, אין פה שום דבר חוץ מקמח, ביצים, חלב ולימון. זה הכל. חלב, חברים, חלב. חלב, זה הכל. אז ייתכן מאוד שאני אעלה לכם לייב גם בערב, תנסו לעקוב. ותראו, יש כאלה שלא יאהבו את העוגה הזאת. יש כאלה אוהבות עוגות גבינה גבוהות, אבל זה עוגה ללא גבינה, עוגה דחוסה. בכלום עבודה, באמת בכלום עבודה ומצרכים. אז כנראה שאני אעלה לכם, אם אתם תרשמו בתגובות שאתם באמת תרצו לדעת איך עושים אותה, אז אני אעלה לכם לייב. אני חוזרת ואומרת, לא כולם יאהבו את העוגה הזאת בגלל שהיא דחוסה, אוקיי? אבל יש לי חברה שבא לה, אז אני מכינה לה. בסדר? אז זהו, שיהיה יום טוב, לא לשכוח את הלחמניות כמובן, לכסות אותן, ליצור צורות, להדפיח כחצי שעה, להדפיח כחצי שעה, ולמרוח חלמון וסומסום, תראו את הבצק הזה נוח, איזה אוורירי, תענוג, פשוט תענוג. למרוח חלמון וסומסום, אפילו בלי, אתם יודעים מה? אל תשימו סומסום, רק חלמון ואפילו שני חלמונים. זה הסוד לצבע יפה בלחמניות. זהו. אז שיהיה יום טוב, יום מקסים, בשורות טובות. יש שאלות? תודה, תודה, תודה ללו, תודה. אורית, אני כבר מעלה לך את המתכון ללחמניות. ולעוגה, ככל הנראה שתצטרכו לרשום אם אתם בכלל רוצים. אם כן, אני אעלה לכם את המתכון. זה מאוד מאוד קל, מאוד קל של עוגת גבינה. עוגת גבינה ללא גבינה. זהו, תראו כמה הבצק רך. מה שאתם עושים אחר כך פשוט וקל. לוקחים, עושים צורה, מגלגלים.
כמו שלימדתי אתכם, לסגור, לגלגל. אם מעט דביק לכם, קחו קצת קמח, לא לפחד, ולהניח על תבנית, להדפיח, לשים על תבנית עם נייר הפתיח, להדפיח כחצי שעה 40 דקות ולתנור. לחמניות נדירות, בסדר? אין צורך, ליז, אין צורך. אם יש לי מעט דביק, במקרה של הלחמניות האלה אין שמן הרי. אני פשוט לוקחת קמח, מעט מעט קמח, וזה מסתדר. פשוט זה מסתדר, הן לא נדבקות לי לידיים, בסדר? זה הכל. פשוט קל. אני כבר, אורית, אני כבר אנתק את השידור ואני יעלה לכם את המתכון בכתב. זהו. תהנו, שיהיה יום מקסים, מלא בבשורות טובות. זהו, אם יש שאלות, אני נמצאת גם בפרטי. אני אשמח מאוד לענות לכל אחד ואחת מכם גם בפרטי. בסדר? שיהיה יום טוב. ביי.